תני לה בנשיקה, נועם. תני לה בנשיקה. תני לי נשיקה. כן, כן, נשיקה לאבא. נשיקה לאבא. תני לי נשיקה. תני לי נשיקה יפה. כן. איך את עשית לי באוזן במקום? זה גם טוב. תני לה בנשיקה. תני לה בנשיקה. הנשיקה זה במקרה. אוי, איזה גדול. אוי, זה סירחון. תביא לראות את זה. לא.